ברוכים הבאים לפודקאסט שלי. שמי מוריה נדב, ואני מאוד אוהבת התפתחות אישית ו-NLP. המטרה שלי בפודקאסט הזה זה לגרום לאנשים לחיות חיים שלמים וטובים יותר, עם כלים של NLP. סקרנים? בואו נתחיל. לפני כמה חודשים הצטרפתי למועדון 5 בבוקר. מועדון 5 בבוקר זה כינוי לאנשים שקמים מוקדם יותר ועושים את מה שהם מאוד אוהבים לעשות. לדוגמה, אני מאוד אוהבת ספורט, וזה מה שאני עושה. קמה מוקדם, עושה אימון, מזיעה, מתקלחת, מכינה שייק, לומדת ומספיקה את כל זה, לפעמים אפילו לפני הזריחה. ויכול להיות שיש אנשים כאן ששואלים את עצמם, מה גורם לי לעשות כזה דבר משוגע? כל כך מוקדם, ספורט, ועוד להתמיד בזה כל יום? אז אולי על התמדה נדבר פעם אחרת, תכתבו לי כאן בתגובות אם מעניין אתכם. הפעם אני רוצה לדבר על מוטיבציה. מה גורם לאנשים לעשות דברים מסוימים? וכשתבינו את זה ותיישמו את העיקרון הזה, תוכלו בעצם לעשות כל דבר שתרצו. יש לנו שתי סוגים של מוטיבציה, מוטיבציית שוט ומוטיבציית גזר. מוטיבציית שוט זה מוטיבציה שגורמת לי לפעול כדי להימנע מכאב מסוים. וזה יכול להיות כל כאב, גם פיזי וגם רגשי. לעומת זאת, מוטיבציית גזר זה מוטיבציה שגורמת לי לפעול כדי לקבל תגמול מסוים. משהו שהוא טוב. לדוגמה, הספורט. יהיו אנשים שיעשו ספורט כי הם לא רוצים לראות מספר מסוים על המשקל, או כי הם רוצים להיפטר משומן בבטן. ויהיו אנשים שיעשו ספורט כי הם אוהבים להזיע, להרגיש את הגוף, אוהבים ספורט, להרגיש טוב אחר כך, מלא אנרגיה. וזה לדוגמה אני. עוד דוגמה, עבודה. יהיו כאלה שיגידו, אין מה לעשות, זה העבודה שלי, אני צריך את הכסף, שלא יפטרו אותי, שלא יתלוננו עליי, ועוד. ויהיו אנשים שירצו לחוות את תחושת הסיפוק הזאת של, וואו, עשיתי משהו טוב, השפעתי, הצלחתי, התקדמתי. עוד דוגמה, מכירים את זה שיש קינוח שווה, מפנק, מגרה, זה יכול להיות גלידה או עוגת שוקולד ממש טעימה, ובכל זאת החלטתם לא לקחת? מה גרם לכם לעצור ולא לקחת? יש כאלה שלא לקחו כי וואו, פדיחות, אכלתי 2 חתיכות ולא נעים או לא רוצים להרגיש את השומן הזה בבטן. זה שוט. ויש כאלה שלא לקחו כדי להרגיש כלילים, בריאים יותר, חשוב להם להיות בריאים, חשוב להם לאכול במקום זה משהו אחר, וזה גזר. כך או כך, זה ידרבן אנשים לקום ולעשות מעשה או להימנע ממשהו מסוים. מה עדיף לדעתכם? מוטיבציית שוט או מוטיבציית גזר? אז התשובה שלי זה מה שעובד לכם הכי טוב. מוטיבציית שוט יכולה להניע לפעולה באופן מיידי. אנשים פוחדים מכאב. לעומת זאת, מוטיבציית גזר יש לה יותר סיכוי להיות לאורך זמן ארוך יותר. עכשיו אני מזמינה אתכם לחשוב על פעולה חדשה שאתם רוצים להכניס ליומיום שלכם. זה יכול להיות הרגל חדש, אולי זה קשור לזמן שאתם קמים או הולכים לישון, קשור לשעות הפנאי שלכם, להרגלי האכילה שלכם, או כל דבר אחר. ובפעולה הזאת לחשוב מה יהיה המוטיבציה שלי בעשיית הפעולה הזאת. תתייחסו גם למוטיבציית השוט, מה יקרה אם לא תעשו את זה, וגם למוטיבציית הגזר, מה הדברים הטובים שיקרו כאשר כן תעשו את זה. אתם תופתעו לגלות איך העיקרון הפשוט הזה משנה את כל התמונה, ויגרום לכם לעשות את הפעולה בצורה הרבה יותר טובה. אתם מוזמנים לשתף כאן במה בחרתם, איך היה לכם, מה נגע בכם, ועוד דברים שתרצו לשמוע עליהם. ניפגש בפרקים הבאים. ביי.